והצופות וברוכים הבאים לתוכנית הכנה לשולחן חג. כמובן, כולנו יודעים שהחג שקרב ובאו ל"ג בעומר, שבו פסקה המגיפה של מיתת תלמידי רבי עקיבא, שאירע בגלל חוסר אהבת חינם, ויום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. נפתח בפינת הטריוויה. לפניכם ארבע שאלות, מנועים לערוץ אלון, עולם של תוכן. יהודי, ייכנסו לאתר, שם מופיע לכם בדף הבית את השאלות שנשאל כאן, ותצטרכו לענות עליהן. כתוב את האימייל שתופיע גם. ואחר כך להיכנס לגלה על דיסק מיוחד חדש, שבעזרת השם יצא. בובת המועצה. סרט מצחיק ויפה. ונעבור השאלות. שאלה מספר 1. איזה שני אירועים חשובים אנו מציינים בל"ג בעומר? חשוב, שאלה זאת שאמרנו עכשיו, התשובה שלה נאמרה ממש בתחילת התוכנית, ורק נשאר לכם למצוא אותה. שאלה מספר 2. האם בל"ג בעומר מותר לשמוע מוזיקה? תחשבו. שאלה מספר 3. כתוב לפחות שתי מנהגי אבלות שנוהגים בספירת העומר. שאלה זו היא אכן משימה שמזכה אותך בתור שאלה. שאלה 4 ואחרונה. איזה מנהג נוהגים לעשות בל"ג בעומר? רמז קשור למירון. אם אתם לא יודעים אז אתם לא אומר, זה מאוד קל, שתדעו לכם. נעבור לפינת האירועים. באב אייר, הינו ראש חודש אייר. בית אייר, הינו יום הולדת של הרבי הרש"ב בשושלת אדמו"ר חב"ד. ג' אייר, הינו יום הזיכרון לזכר כל נרצחי השואה וניצוליה. לא לשכוח שהתוכנית היום היא לעילוי נשמת רב שמעון בר יוחאי הצדיק, תלמידי רבי עקיבא, שמתו במגפה. וכמובן לזכר ניצולי השואה ונרצחיה. ל"ג בעומר. זאת הפסקת מגפת המיתה של תלמידי רבי עקיבא, ויום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. התוכנית שלנו ל"ג בעומר ולכל האירועים שסובבים אותנו החודש, אבל להתראות לכם וניפגש בתוכנית הבאה של הכנה לשולחן חג בנושא מתן תורה, חג השבועות.